אני אברהים טאה, במקור מנצרת, כרגע גר ברמת אביב, לומד באוניברסיטת תל אביב עבודה סוציאלית שנה ב', ואני עובד כרכז פרח ומנחה קבוצת ילדים ביפו. יש הרבה דברים שמפריעים לי פה, ואם זה גזענות, אם זה התנהגות כלפיי כערבי, את זה שאני לא יכול להגיד כל מה שאני רוצה ולתת ביקורת על דברים, כל מיני דברים, בגלל שאני ערבי וההתנהגות כלפיי לא ממש, כאילו, לא ממש ימומש החוק של חופש הביטוי כלפיי, כי אני ערבי. פעם הייתי חונך בפרויקט כלשהו, ואחרי כמה וכמה חודשים מהחונכות, אז החניך שלי בא ואמר לי, אתה מחבל פוטנציאל. ניסיתי להבין מאיפה זה יוצא, ולמה הוא אמר את זה, ומה הוא ראה בי. האם עשיתי משהו שגרם לו להגיד את זה, או זה פשוט סטריאוטיפ שמופנם אצלו, והוא הוציא אותו כלפיי, והאם הוא אמר את זה כי הוא אומר את זה לכל הערבים, או שהרגיש בנוח מולי להגיד מה שהוא חושב.